תעזבו אותי! תעזבו אותי! ברוטה, אה? חור שבחיים לא הייתם נצרים להסתכל עליו. מה זה הסירחון הזה? אני מטגן צ'יפסים. פוטטו. אחיה בומה! מה קרה טובי? הכל בסדר? אחי, חלום והכל בסדר. מחזור א', תראו איך עושים את זה. מחזור ב' מierda, סובלה לאסקואלה. לתפילה שוב לא קמתי, את השעון מעורר שוב שברתי. חם ששובר אני אומר לו תשתוק, לא נותן לו לצעוק כשרוחם מגיע. וואלה רב שלי תראה אותי, על איזה ישיבה פה נפלתי. הרב מירושבח ירוחם פתח, אני שמי נסטרפשן. בישיבה ישן שעתיים, אין בגרות אבל אני מנהיג תודה. חוזר לי לבית, כי שרפתי את הישיבה ואין מקום לישון. יצחק שלנו שרת בממדיון. לפולין עוד לא טסתי, כי כולם גרדנים חוץ מטלי. כשהתקלטו אותי במצלמות הסתבכתי קשות, הרוק כפיר כבר מגיע. וואלה רב שלי נתק אותי, כי כולה גנבתי בורקס. ושוב אקסטרני פוזל מותגים הוא גוזל, הוא לא משלים עניין. בישיבה ישן שעתיים, אין בגרות אבל אני מנהיג תודה. חוזר לי לבית, כי שרפתי את הישיבה ואין מקום לישון. יצחק שלנו שרת בממדיון. מיקי הגרדן, ילד גזם. מיקי תן מנה שנייה, זה לא עולה לך כלום. חיה לא רזבי פתיתים, המצב שלי רגום. בישיבה ישן שעתיים, אין בגרות אבל אני מנהיג תודה. חוזר לי לבית, כי שרפתי את הישיבה ואין מקום לישון. יצחק שלנו שרת בממדיון. שישיסט דוד. מחזור ב', מחזור ב', מחזור ב', מחזור ב'.